אז בעצם עמוד התווך הרביעי, אנחנו מגיעים לעמוד התווך הרביעי שסיפרת לנו עליו, הוא הרפואה הקונבנציונלית, הרפואה שאנחנו מכירים. כן. מתי להשתמש בה? האם להשתמש בה? נקודה חשובה, בטח להשתמש בה, אבל הרפואה הזאת בנויות הרבה רפואות. הרפואה הזאת שמה המון המון כסף, מידע, הרבה מחקר, והיא עושה עבודה מצילת חיים. היא עושה עבודת מצילת חיים בתחום החירום בצורה שאף אחד לא עושה. היא מצילה חיי אדם בטביעה ובשריפה ובתאונות ובשברים ובמלחמות ובירי ובמה לא, ובלידות בכל דבר. צריך לדעת מתי להשתמש ברפואה הקונבנציונלית. צריך להבין שהרפואה הקונבנציונלית עושה עבודת קודש של מלאכים בחירום. אבל שזה יוצא מתחום החירום, הם יותר מנהלים חולי מאשר הם מנהלים בריאות. החוכמה היא לדעת להוציא בן אדם מהחירום, שהם עושים עבודת קודש, ואז לדעת לקחת אותם ולנהל אותם לא בתוך הבריאות, אלא מתוך החולי, סליחה, מתוך החולי לבריאות. ושאנחנו עושים את זה, לוקחים אותם מתוך החולי ומנהלים אותם לבריאות, אז הבן אדם מאושר. אם את משאירה בן אדם עם לחץ דם גבוה, עם רמת כולסטרול גבוהה, עם רמת סוכר גבוהה, ואת נותנת להם כדורים לאזן את זה, את לא מטפלת להם בשורש, ואת ממשיכה לנהל אותם בחולי, ממוסך על ידי כדור, שלכאורה מתקן את זה, אבל לא מתקן את זה, את לא היה באותו חומר, ואם הזזת אותו חומר, את שוב בבעיה. החוכמה היא לדעת לגרום לסוכר, לרמות הכולסטרול, ללחץ הדם, לכאבי הראש, לכאבי הבטן, לכאבי הגב, לבוא למצב הנכון, הנורמלי שלהם, הבריא שלהם, מניהול בריאות, לא מניהול של חולי. זה ההבדל הגדול בין מה שאנחנו עושים. אז חייבים להבין טוב מאוד הרפואה הקונבנציונלית. היא חשובה והיא קריטית בתחום החירום. היא מנהלת פחות טוב בריאות כי היא מנהלת חולי. מה שאנחנו עושים זה אנחנו רוצים לנהל בריאות מתוך החולי. וזה הבדל גדול. אבל אם לא מבינים את זה, לא יכולים להשתמש בזה. צריך לדעת, זה חשוב לדעת. סיפור קטן מאוד, הגיע אליי ילד עם התקף אסמה קשה ביותר, ונאמר לי על ידי ההורים שרק אני אטפל בו. אמרתי להם שלא, אני לא הולך לטפל בו. הוא נוסע מכאן במהירות רבה לחדר מיון. הם מאזנים אותו, מאפסים אותו, מצילים אותו, כי יהיו לו 60 נשימות בדקה. ורק אחרי שהם מצילים אותו ומייצבים אותו, אז אנחנו נמשיך לטפל בו, בכדי שהמקור לאסמה לא ימשיך. וזה מה שהם עשו. הם הגיעו לחדר מיון, טופל, אוזן, ניצל, חזר אלינו, והחלים ועברי מהאסמה לחלוטין עד היום הזה כבר, לא יודע, 14 עד 16 שנה כבר. אז זה היופי. צריך לדעת מתי להשתמש ברפואה הזאת, היא חשובה ביותר. אז זאת אומרת שבעצם אנחנו מדברים על רפואה מונעת? רפואה קונבנציונלית היא רפואה מנהלת, היא לא רפואה מונעת. היא לא מצליחה למנוע את זה. היא יודעת לנהל בתוך חולי, להשאיר במושג שנקרא מאוזן, אבל זה יהיה עד השלב הבא. השלב הבא, אתה תצא מהאיזון והם ייתנו לך דברים יותר חזקים, יותר עמוקים, יותר רבים. אז לא, היא לא רפואה מונעת. רפואה קונבנציונלית עושה עבודת קודש בחירום, ותו לא. תודה רבה. שמחה.